יש לנו 5 דקות. לדאוג על המזון. אני רוצה להציג לכם נתונים שאתם מפרסמים, שאתם אומרים פה בגלוי. אני הייתי לוחם גולני, עידו 51. איך קוראים לו? גל רזון, גל רזון. שיניתי את השם אחרי הצבא בגלל האירועים של הצבא, שיניתי הכל. בסדר? נפצעתי במבצע צלול קיין, אתם בטח מכירים את המבצע הזה, קיבלנו לה שתי צלשים. תקפו לנו את הבית, מחבל מתאבד, 4 חוליות של RPG, 6 מחבלים מתחת לחלון של משקלים חרימונים, יורים עליך עם 0.5 מרחוק. עכשיו, כל הבית מתפורך חמול הפרצוף, חברים שלך מתפרקים לך, אתה נפצע. אתה נפצע ספציפית, נשבע לך הגוף, אבל אתה יוצא בנס. אז אני לוקח את עצמי בידיים ואפעל את הצמד של הטנק תחת אש. אחרי זה אתם לא ממלאים לי דוח פציעה? מי זאת הקצינת נפגעים שלי? איפה הוועדה? איפה? מי היה אמור לקחת אותי ליחידה לתגובות קרב? וזה אחרי התקלויות. שנצאו אותי בקרב, הוא להילחם לבד. נטשתם אותי, לא יצאתם החוצה באפקט החממה. שבן קובני נהרג. לא הוצאתם לי כוח, ודוד זיני ואורן אלטמן דיברו איתך, משה צים, אתה היית מח"ט גולני, נכון? הייתי מח"ט גולני. אני הייתי גם גולנצ'יק, למה אתם לא מטפלים בי? אני הרגתי בשבילכם בידיים האלה, אתם אומרים, חבלים דם על הידיים? אני הרגתי בשבילכם יותר מ-40 איש! רצחתי! אז מה אתם פה היום? 9 שנים, אין לי 1%! אם יוסי יצחק שולל לי ככל, 10,000 שקלים, 100,000 שקלים, מה נראה לכם? פה ככה זה עומד! אמא שלי תשימה לי את הבית חולים של הפציעה שלי בעזה! אתם קבעתם את אמא שלי! אין לי דוח פציעה! מי זאת הקצינת נפגעים שלי? מי זאת? יום אחרי... מצאתי את עצמי מחוץ לגולני! למאזי! בא למאזי, מספר ככה, הביא התלהמות, מרגמות, RPG'ים, מתנגדים, מתפוררים! אומרים לי, נפצעת בגולני, נשמה, לך לגולני, מה אתה רוצה פה? תתקדם, עזוב אותנו! מביאים אותי לעוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה, מתזזים אותי בצבא, ואף אחד לא לוקח אחריות, אף אחד לא מטפל בי! ואני מתלונן! אני צועק, אני משכין בלילה מפוסט טראומה! הוא בא אליי ואומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול לפקד ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול? אתה יכול בכלל להסיח בחיים? ואני הייתי מועמד לטייס, והייתי בפרויקט חבצות של מודיעין, היה לי מוטיבציה הכי גבוהה מגולני, אחרי טירונות, הלכתי לגיבוש היתק. רק לתרום, רק לתת. כל המשפחה שלנו תרמו בצבא. אגרת רזון שהוציאה את הטנקים מהתעלת סואץ, רזון של משפחה שלי זה אח של סבא שלי. קראו לו מר חלוץ. אתם פה בזכותנו! יש לכם עוד משהו להגיד? כי הנתונים שאתם מציגים הם שטויות! שקר. את יודעת את זה ואתה יודע את זה. וגם אתה יודע את זה. כולכם פה, כל המערכת כשלה. כל המערכת. איך מחבל מקבל כסף ואני לא? איך מחבל מקבל טיפול ואני לא?